אנחנו בשאלה 7, והיא הולכת ככה. בבית ספר יש שתי שכבות, שכבה ח' שיש בה 150 תלמידים, ושכבה ט' שיש בה 200 תלמידים. לבית הספר יש תקציב של 14 אלף ש"ח לאירועים. התקציב מחולק בין השכבות לפי היחס בין מספרי התלמידים בכל שכבה. איזה סכום מקבלת כל שכבה? אז יש לנו שכבה ח', בואי נרשום ח', ושכבה ט'. בכיתה ח' או בשכבה ח' יש 150 תלמידים, ובשכבה ט' 200. לכן היחס בין התלמידים בשכבה ט' לבין התלמידים בכיתה ח', בשכבה ח', זה 200 ל-150. זה היחס. אבל אנחנו לא נוהגים לכתוב יחס במספרים גבוהים, אלא אם כן אפשר לצמצם, אז אנחנו נצמצם. אז תיקחו מחשבון, תעשו 200, לחלק ל-150, הוא ייתן לנו את היחס, אבל מצומצם. אני יכול לצמצם פה בעל פן, 0 הולך עם 0, 20 לחלק ל-5 זה 4, 15 לחלק ל-5 זה 3. אז היחס המצומצם, במקום לעבוד עם מספרים כאלה, זה 4 ל-3. זה אותו דבר, כן? 200 לחלק ל-150 או 4 ל-3 זה אותו דבר. אז זה היחס. מי שישאיר את זה, זה לא טעות. זה היחס. ומה אמרנו יחס? רושמים תמיד. 4x, 3x. אני אראה לכם, אתם יודעים מה? אפילו אני אראה לכם את זה פה עם 200, זה יהיה 200x, ופה יהיה 150x. אני אראה לכם גם ככה וגם ככה שתראו שאין הבדל. זה היחס. אוקיי, עכשיו לוקחים 14,000 שקלים ורוצים לחלק את זה ביחס הזה. 14,000 זה הסך הכל כסף. רוצים לחלק את זה כיחס התלמידים, כמו יחס התלמידים שזה זה. אז אנחנו נעשה 4x ועוד 3x שווה ל-14,000. זה יוצא 7x שווה ל-14,000. נחלק ב-7, x שווה 2,000. תעשו במחשבון או בראש, כל אחד בדרך שלו. אז לפי זה, ה-x שלנו שווה 2,000. 4 כפול 2,000 זה 8,000. ואלה מקבלים 3 כפול 2,000, 6,000. אז שכבה ח' תקבל 6,000 שקל, ושכבה ט' תקבל 8,000 שקל, זה באמת היחס 4 ל-3. בואו נראה שגם פה זה לא טעות. שזה מסתדר ככה. אמנם ה-X יהיה שונה, אבל התשובה הסופית שהיא זו, היא תהיה אותו דבר. בואו נראה. זה היחס, אז אמרנו 200 תלמידי כיתה ט', כאילו היחס זה 200 ו-150, זה צריך לחלק ל-14, את 14,000 לחלק ביחס של 200 ל-150. זה וזה ביחד זה 350, x שווה 14,000. פה אני לא אתרח יותר מדי, 14,000 לחלק ל-350, זה נותן 40, x שווה 40. שימו לב, זה לא זה, זה אנחנו פה. ולכן פה זה 200x'ים, 200 כפול 40 זה 8,000, 150 כפול 40 זה 6,000. אתם רואים, הסכום מתחלק אותו דבר, זה לא חשוב. ניפגש בשאלה הבאה.